היום אני אראה לכם איזה מקלדות יש לי של המחשב, איזה מקלדת. אני אראה לכם שמקלדות שעלו לי יקר. אחד הוא טוב רצח, הוא עלה לי יקר. אני אוציא אותו במקרה רגע. הוא עלה 300 שקל הוא עלה לי. הוא הכי טוב לה. הוא הכי הרבה עלה לי. 2 מקלדות. יש לי 3, אבל אני לא יודע איפה השלישית. תסתכלו את המקלדת. זה, אתם יודעים כמה עלה לי? היא לא איכותית בכלל, אבל היא עושה אורות. הנה, היא עלתה לי 70 שקל. וזה יותר הרבה איכותית. אז זה עלה לי 300. והספ הזה, זה הגיע לי גם עם העכבר הזה ביחד, העכבר הזה. שם אותו, ויש לו גם כמה דברים כאלו. זה עלה לי 300, וזה היה ערכה. עם הערכה ביחד זה עלה לי 15. זה קניתי בבסטוק, בגדרה. עוד שם. 70 שקל. פשוט זה יותר יפה, אבל זה יותר בהרבה יותר איכותי והרבה יותר יקר. ביי יוש.